הייתה שנה טובה, מאתגרת מאוד. שנה שאני מרגיש שקידמה אותי, ומרוצה מאוד מהשנה הזאת. הייתה שנה בסך הכל אחלה. אז הייתה שנה נורא חווייתית, כיפית, מלמדת. הייתה שנה כיפית ומאתגרת מאוד. כן? הייתה שנה טובה ולמדתי בה המון. הייתה שנה מאוד מעניינת ולמדתי הרבה דברים שעזרו לי בהמשך. תשמרו על עצמכם, חופשה מהנה.